אמרת מעיין פרילוק. תודה מעיין. תודה מתן. את הפער הבסיסי הזה במספרים כל ישראלי מרגיש עמוק בכיס. מצד אחד המשק בצמיחה וגם שיעור האבטלה ירד, מצד שני התלוש החודשי דורך במקום כבר יותר מעשור. בהשוואה לעלייה ביוקר המחיה, בעיקר בסעיפים כמו דיור או מזון, עובדי המגזר הפרטי כמונו כמעט לא נהנים מתוספות למשכורת, ואת הסיבות המורכבות לתופעה הזו מנסים עכשיו לפענח במחקר חדש של מכון טאוב. שלום לגלעד ברנד. שלום רב. מי אשם, לדעתך, בעובדה שבאופן ריאלי, כלומר מול המדד, השכר של עובדי המגזר הפרטי לא גדל כאן כבר כמעט 15 שנה? אז התשובה הקצרה היא שבחירי הדיור והמזון שיחקו מרכיב מאוד מאוד מרכזי בשחיקה של השכר הריאלי. אז זה לא שבעלי ההון מרוויחים יותר מהעוגה על חשבוננו, אלה פשוט המחירים שטסו? כן, זה ממש כך. חלק של העובדים בפירות הצמיחה נשארו פחות או יותר קבועים לאורך תקופה מאוד מאוד ארוכה. כן. אבל בסופו של דבר, מה שקרה זה שזה לא יתרגם לשכר יותר גבוה לעובדים, כי איפשהו בדרך נשחק השכר הריאלי, וזה קרה הרבה מאוד בגלל מחירי הדיור והמזון. במילים אחרות, שניהם, הנדל"ן והמזון, הם משאבות הכסף הגדולות מהארנקים של כולנו, אל הבנקים ואל הקבלנים ואל היצרנים. כן, זה בעיקר דיור. אני מזכיר גם את המזון, אבל זה בעיקר דיור. ברור. אז כאשר המחירים של המוצרים האלה עולים בקצב מהיר, או יותר מהיר ממדד מחירי התוצר, בעצם התוצאה שמתקבלת היא שהשכר נשחק ביחס לפריון. שמענו למשל איך הממונה על ההגבלים סיפרה רק בשבוע שעבר על מקרה שבו יבואן גדול חיסל יבואן מקביל. אלה הרי בדיוק מסוג האירועים שגורמים למזון במקרה הזה להתייקר ולשחוק לנו את השכר. נכון, ממש ככה. אלה פרקטיקות שהממשלה צריכה לטפל בהן. זה משהו שהממשלה צריכה להידרש אליו, שהיא לא מצליחה לעשות באופן אפקטיבי, לפחות עד עכשיו. אולי בעתיד נראה איזושהי מגמה יותר חיובית. אגב, מה עם שדרוג במשכורות עצמן? אולי גם זו צורה להתמודד, אתה יודע, עם הזינוק במחירים של השנים? כן, ממש ככה, אבל בשביל שזה יקרה, הפריון צריך לעלות בקצב יותר מהיר. אתה לא יכול לשלם לעובד יותר מערך התפוקה שלו, אחרת המעסיק יפשוט את הרגל. אבל בשביל להגדיל את הפריון, שם הפתרון הוא הרבה יותר מורכב, זה תהליכים שהם לוקחים זמן. טווח ארוך, כן. אין איזשהו פתרון קסם. לבינתיים, לטווח הזמן הקצר, יש פה שני סעיפים שזקוקים לאיזושהי התמקדות מאוד מאוד ספציפית. כן, התמקדות זה understatement, ולטווח הקצר אני מסופק, אבל בכל זאת היה מעניין. אז גלעד, תודה רבה. תודה לכם. טוב, השורה התחתונה ברורה, לא משנה פרשננו כמה נרוויח ואיזו העלאה נקבל, כל עוד הדירות עפות למעלה, לא נתקדם, אורלי? מתסכל בעיקר לדור שלנו. אבל הנקודה היא שדווקא זה כן הולך לבעלי ההון. זאת אומרת, הם בהחלט נהנים מזה, גם אם אנחנו מדברים על הקבלנים וגם אם אנחנו מדברים על המזון. אם אנחנו מסתכלים על המזון, יש לנו 5 חברות במשק גדולות שמחזיקות ב-50% מהשוק. 50% האחרים זה 1,000 חברות. זאת אומרת, אין כאן באמת תחרות, אז יש מי ששולט במחירי המזון, ואם אתה מסתכל בתחום הדיור, אתה יכול לראות איך שוב בעלי ההון, האנשים החזקים, מחזיקים את המחירים למעלה. אתה יכול לראות גם הרבה אזרחים פרטיים שמחזיקים נדל"ן כבר שנים, ופתאום שווי הנכסים שלהם אף למעלה, בניגוד אלינו. יש קבלנים שמחזיקים מלאי של דירות, של משהו כמו 30,000 דירות כדי לשמור את המחירים למעלה. יש למעלה מ100,000 דירות רפאים שמשמשות כמו כספות. צריך לטפל בכל הדברים האלה כדי שהמחירים ירדו והשכר ישפרו. בוא נדבר על פריון. לך על זה. 15% שיפור בפריון ב-15 שנה, בהתחשב בשיפורים טכנולוגיים. נמוך מאוד. איזה פריון, זה הכי נמוך ב-OECD. זה 1, 2. ואם מדברים על פריון, סקטור הציבורי הענק, מינהל מקרקעי ישראל, ביטוח לאומי, לשכות תעסוקה, בוא נגיד הציבור, to say the least, מה שנקרא, לא כל כך מרוצה מהשירות שהוא מקבל. ודווקא שם היו תוספות שכר משמעותיות מאוד בשנים האחרונות. האמורים הללו. זה מקפיץ את השכר הממוצע למעלה. רגע, ואולי, בגלל חוסר הפריון הזה, מחירי הדיור כל כך גבוהים. כי אם היה פריון בלשכות התכנון, במינהל מקרקעי ישראל, ובכל מה שקשור בדיור, היה הרבה יותר דירות לבנייה, והמחירים היו בכלל לא עולים. לא נראה לי ששם דווקא חסר מהפריון. נמשיך להתווכח על זה אחר כך בחדר ההלבשה. תודה חברים, לילה טוב. ואנחנו לחדשות מהשעות האחרונות, יצרנית